המצב הקשה השורר בארץ ובעולם, ארגון מחייבי הסלע יוצא במבצע עולמי של קדושים תהיו. להגנה, לשמירה וביטול הגזרות הקשות מעל כל כלל עם ישראל ולהחשת הגאולה השלמה ורחמים מרובים. באמת, מה הדוגמה של אישה עולם שממנה יצא מלך המשיח? וזאת תמר. כתוב שיהודה הלך על מזוז צאן, חוזר, הוא ראה אישה. אישה על אם הדרך, אז ברח לצד אחר. בא המלאך, אומר לו, סליחה, מאיכן מלאכים יוצאים? מאיכן נביאים יוצאים? מה פירוש מאיכן יוצאים? מה אתה רוצה ממני? הוא אומר לו, לא, אתה צריך להתחתן עם האישה הזאת. אישה ככה, בלי כיסוי ראש, בלי שרבולים, בלי כלום, איך אני אתחתן עם אישה כזו? וזה מה שאתה צריך לעשות. ולא הכירה, זאת אומרת, ולא הכירה כי חיסתה פניה. מה זה כי חיסתה פניה? ראש אומר, בבית חמיה. היא גרה עם יהודה, היא הייתה נשתה עם הבנים שלו, היא מעולם לא דיברה לידו מילה. מעולם הוא לא ראה אותה, כי הפנים שלה מכוסות, הייתה רעולה. מאחת כזאת ראוי שיצא דוד המלך. מלך המשיח יצא ממנו, זכתה. זה השיא השיאים לצניעות שבאישה. יש אנשים שצוחקים, אבל צוחק, יש צוחק אחרון. יש האישה היותר צנועה, היא מרוויחה עוד יותר. הייתה בגמרא אישה, קראו לה קמחית, הייתה צנועה, קורות ביתה לא ראו אפילו שערה אחת משערות ראשה. יצאו לה שבעה בנים, כהנים גדולים, שהיו תוך קודש הקודשים, יום כיפורים. לא לדבר בפלאפון, ברחוב, באוטובוס. בצעקות, מה זה? בכלל לא מתאים לאישה. זה המסר לאנשים. מה המסר לגברים? המסר לגברים זה לימוד תורה. אם אדם מחזיק את התורה, אז הוא עולה למעלה למעלה. מעלה למעלה. ואומר, כל העוסק בתורה, לשמה, זוכר דברים הרבה. מקבל מנהיגות, וזה שררה. נהיה עשיר, נהיה חכם, נהיה... כשברוך הוא ברא את התורה, עוד לפני שברא את העולם. הסתכל בתורה וברא את העולם. מפחיד. כשהוא צריך להסתכל בתורה, לראות את העולם. מזעזע. אבל אין, זה התורה, אין מה לעשות. התורה היא למעלה, למעלה, מכל שכל אנושי. יהיה רצון שנזכה גם לצניעות של תמר, וגם ללימוד תורה, ותבוא גאולה שלמה, מהירה ומלאה. נפשי חשקה בחידושי שירים אליך לארוג מרוות שרעפי מילים לפניך נפשי צמאה להדהודי הלל בשעריך לבשם הריח בקילוסי זמר בחצרותיך נפשי כמה